שמחה, כן. מה את עושה בג'ונגל שמה? אני מטיילת, מחפשת כל מיני צפרדעים, נחשים. אני נהנית מאוד פה. כן? וואו, וואו. מה, את לא פוחדת ללכת לאיבוד בתוך הג'ונגל? לא, אני לא פוחדת, אני נהנית. נו, בחייך. את מתרחקת מהקבוצה, כולם מחפשים אותך, ואיפה את מסתובבת בתוך הג'ונגל? אני מטיילת, מחפשת כל מיני... מה חיפשת? כל מיני צפרדעים, נחשים. אני מאוד נהנית פה. יש לי הרגשה שחיפשת תבלינים של תימנים. תבלינים, הכל חיפשתי פה, הכל. כן? אני נהנית פה, נהנית, אין לך מושג, אני נהנית. באמת? נהנית מאוד. אז אני מקנא בך, אני חושב שאת באמת נהנית מכל שנייה. מכל שנייה. זה בדיוק הישרדות.